איתי עד היום. אז קודם כל, מה הומור עצמי? הומור עצמי זה היכולת לא לתת לעצמנו סתירה על סתירה. זה ההגדרה של אריה סובר, פרופסור להומור, שהוא אומר את זה כל כך יפה. הוא אומר, אם קרה לי משהו, המציאות שלנו מלאה בדברים מבאסים, אין מה לעשות. קמים בבוקר, מי לדפוק את האוטו, אוקיי, שאצלי זה שכיח, ועד לדברים כאילו, אלוהים ישמור, נכון? במדינה שלנו לא חסר. אבל כל הזמן קוראים לנו דברים. אין לנו יכולת לשנות את העבר. מה שקרה לנו, הוא קרה לנו. אנחנו יכולים לבכות את זה, אפשר להתבאס על זה, אנחנו לא חיים פה בהיפיות, אבל אם נתבוסס בכאב, אנחנו בעצם נותנים לעצמנו סתירה על סתירה. ואם במקום זה נבחר שנייה לצחוק על זה, אנחנו כבר במקום של להתרומם בסיטואציה, של להתגבר, של לחזור, וזה החוסן האמיתי אגב. החוסן האמיתי הוא לא ליפול, אלא הוא לקום כל פעם מחדש, וההומור העצמי זה כלי מדהים שעוזר לנו לקום.